החברים שלך שלא קחים את הזמן. תעביר לך את הדברים, נעביר בך. שלך, מאמי. אייל, לענות לו? לא, תמדי. בואי, תחליף אותי שנייה. מה יש לו? מה, אני בתקנס עוד פעם? אמרתי לך לחנות, לא יודע שיש את התר חניה על האזור, טמבל. נו, תמיד עושה את זה, איזה שטויות. תגיד לו שתשלם לו. בשעה הזאת לפעמים זה 100 שקל, לא צריך עכשיו להתנהל. שלם לו, תגיד לו שאני אשלם לו, קשר רב. מה, אתה הולך לעזור לו? אוף, איזה בלגן. טוב, אני אתקשר אליו, מאמי, אני אגיד לו שאני אשלם לו. עזבי את הפלאפון. מה? עזבי את הפלאפון. מה הסיסמה שלך? שמחחת כל הזמן. תעשה לי רגע, מאמי, נתקשר אליו, נו, אנחנו שלנו, מה אתה עושה? שאלת מה אמרתי לך, תעזבי את הפלאפון. מה? מה אתה עושה? מה זה? מאמי, תקשיבי לי. מה אתה עובד? יואב, מה יש לך? הנה. קחי את המפתחות האלה. קחי את הארנק שלך, פה הארנק שלך. פה? מה יש לך? תגיד לי. קחי את הארנק שלך, קחי את הפלאפון. תיכנסי לאוטו, אני אסביר לך כל עוד רבע שעה, אני נשבע לך. מה? הבנת אותי? הבנת מה אני אומר לך? מה? אבל לאן נוסעים? מוכן להפסיק לעמוד פה? התיק שלי פה! אני רוצה עוד שתי דקות שתרי את האוטו, אני כבר בא! תגיד לי מה, אתה דפוק? אתה יכול להגיד לי מה יש לך? מה היה אמר? יואב! יואב! זה עוד אחד מהשטויות שלך, לא יודעת מה אני עושה לך. אבל מה לקחת? יואב, מה אתה עושה שם? יואב? יואב, מה אתה מחפש? מה יש לך? מה, את עוקבת אחרי, אני אמרתי לך משהו, תיכנסי כבר לאוטו, תיכנסי לאוטו עכשיו. אבל לאן? מה קרה? המשטרה עוקבת אחרי, לא הבנת אותי? מה המשטרה? מה המשטרה? על מה אתה מדבר? אתה מכאיב לי, רגע! תיכנסי לאוטו. עכשיו תשמחי עליי. אני צריך שתשמחי עליי, זה הכול. אל תשאול לי שאלות. אל תחשבי, פשוט תעשי מה אני אומר לך. עכשיו.